אני פה! תמיד הייתי פה. שלום לכם חברים יקרים. אוי, מלא זמן לא עשיתי אינטרו כזה. כאן מר שיבולת, שימו לייק לאינטרו הזה. ואנחנו הולכים לחזור פה לרואין. הסדרה שאנחנו משחקים משחק אימה, אני בוכה כמו תינוקת קטנה בגלל שאני מפחד רצח. ואתם נהנים מזה. חבר'ה, בפרקים הקודמים היה לנו ממש ממש מגניב, ועכשיו אנחנו הגענו לפרק החדש, שזה באמת הקליף הנגר של העונה. אני חייב שתעשו לייק, תעזרו לנו לפרסם את הסרטון הזה כמה שיותר, ולהחזיר את הגיימינג הקצת יותר איכותי לארץ. שימו לייק, בואו נתחיל. אוקיי, אז בפרק שעבר אנחנו הגענו לפה. טוב, אז כמו שאמרנו מקודם, אין לי דרך לשלוט על הווני מסק, בגלל שכל הפואנטה היא שהכל פה לא בטווח של הווני מסק. ויש פה משהו שנשמע כמו צעדים. שזה מאוד מוזר. כאילו, זה נשמע שזה מגיע משם, מאחור בקיר, מאחור הענקי הזה, אוקיי. וואי וואי, קסי בוכה, כי הרגנו את צ'יקה. אוקיי. ועכשיו אנחנו מגיעים למעלית. פה הסקנו פעם שעברה, קסי בוכה, קסי עצובה מאוד. אנחנו גם למדנו כמה דברים על קסי בפרק שעבר, קסי ננטשה ביום הולדת שלה. אף אחד לא הגיע ליום הולדת שלה. הייתה מאוד עצובה, וצ'יקה הייתה החברה, רוקסי, סליחה, רוקסי הייתה החברה הכי טובה שלה. והיא חגגה ליום הולדת לבד, רק היא ורוקסי. ועכשיו היא הייתה צריכה להשבית את רוקסי בשביל להציל את גרגורי, שהוא גם חבר שלה. היו לו שני חברים. הייתה צריכה לבחור בין אחד לשני, ולהרוג את גרגורי בשביל... להרוג את צ'יקה בשביל להציל את גרגורי. אוקיי, עכשיו בואו נצא. זה בעצם מתחת לפיצה פלקס, אוקיי? שזה ממש מתחת לאדמה, עמוק. יש פה גנרטורים, ואנחנו לא יכולים להיכנס לווני מסק. אין לנו פה מוד של ארנבי. זה מאוד מלחיץ, זה מאוד מקריב כל האזור הזה. יש פה כבל גם. זה מוזר לי, כאילו זה כבל חשמל. למה שיהיה פה חשמל? זה מתחת לאדמה, זה בור. זה חור עגול במיוחד שאנחנו נכנסים אליו. זה נראה גם כאילו... לא, לא כמו מערה ש... זה נראה שמישהו חצב את זה. אוקיי, פה... אוקיי, זה היה לפנס, הכבל של החשמל. עכשיו אנחנו מגיעים למקום שאף אחד לא היה בו. או שכן היו בו. מה זה רדיואקטיבי? מה זה פטריות האלה? אוקיי, כמו פטריות הזיה. לא, זה סתם פטריות כאילו... ניורופלורוסנט, איך קוראים לזה? שזה זוהר? משהו מוזר פה קורה. בעצם מלא. משהו זז בזווית של העין שלי מצד שמאל, אני ראיתי את זה, זה היה מאחוריי. זה היה מאחוריי, למה הפנס נשבר עכשיו? זה היה אולי המון. אוקיי, הכל פה כאילו זוהר בצורה מאוד מוזרה, וזה נראה כאילו המים פה מלאים באיזה שמן, או שהם דם, אבל אנחנו צריכים להיכנס אליהם, כי אין לנו שום דרך אחרת לעבור. אני מאוד מפחד שאני מרעיל את עצמי כשאני נכנס לפה. משהו, אם הייתי בונוס הייתי מכביד את עצמי פה. אם הייתי בונוס הייתי כאן. כאן הייתי אם הייתי בונוס. אני לא יכול, איזה גיימר מומנט, איזה גיימר מומנט, וואו. אם לזה לא מגיע אליי, אני לא יודע למה כן. אוקיי, גם פה יש אחד כזה, מה זה? זה שניים כבר? הופה. זה מפחיד זה. תיבת מוזיקה, אני שונא את זה. אוקיי. עכשיו אנחנו יכולים להגיע לפה. זה נראה ש... קודם כל... זה כבר מקום סגור, אני רוצה לרוץ. זה נראה כמו מלכודת. זה נגיד מלכודת. זה נראה לי כמו מלכודת. לא, זה פאז טוקן. מה זה נותן לי הפאז טוקן הזה? אין לי מושג. זה מלכודת גם. אוי, זה כל כך נראה כמו מלכודת. אני מצטער. אני לא רוצה. אוי, זה גם קופץ. אני חושב שזה מטריע למישהו שאנחנו פה. אני כל כך מפחד. מה זה? I am a candy cadet. Come get you now. I will tell you a story. About a little boy who lived alone in a cabin in the dark woods. אוקיי. הם וילד שחיו ביער. והם לחדו מפלצת במרתף. זה קצת נשמע כמו המשפחה של...
פרפל גיא? שיר הרס, אוקיי. אוקיי, היא למדה את השיר המפלצת ואז היא אמרה במקום הנער והיא גרמה לה לחשוב שהוא הילד והוא פתח את הדלת. אני עם צמרמורת, אני עם צמרמורת. יו, זה גרגורי, זה בעצם ה-AI שמדבר דרך גרגורי. זה עוד רובד לסיפור, כי כל מה שאמרנו עד עכשיו הוא נכון, וה-AI בעצם למד איך לדבר בתור גרגורי והוא קורא לנו לשחרר אותו, ואנחנו נפתח את הדלת למפלצת. אנחנו פותחים את הדלת, זה עוד רובד. אני לא רוצה לפתוח את הדלת, לא רוצה. Why are there burners everywhere? It's like the inside of an oven. Burners everywhere? Wow, it's like the inside of an oven. כי פה הם שרפו את את האנימטרוניקס. כאן הם נשרפו. זה הדרך היחידה להרוס את הנשמות בתוך האנימטרוניקס, לשרוף אותם. אני לא רוצה להיות פה. אני מבין יותר מדי. אנחנו צריכים ללכת לפה? אני לא בטוח. אולי להמשך הדלת. אוקיי, יש פה את הזה של פרדי. אוקיי, קצת אומץ. אוקיי, אנחנו נצטרך לעשות פה עם הפז רנץ' שלנו. זה נפתח? כן, זה נפתח. אז בואו נעשה עם הפז רנץ'. יודעים מה? קודם כל בואו ניכנס, ניקח את המתנה פה. אני די בטוח שבאחד מהפרקים הקודמים אני פספסתי חלק מהסיפור. פרק 7 אם אני לא טועה. ואני מאוד מקווה שזה לא היה משהו חשוב, כי אני בטוח שאתם תצפו עליי בתגובות. צ'פטר 7, כאילו, זה לא חלק 7. נעשה את זה הרבה, ואז את זה הרבה. ואז את זה הרבה, אז שוב פעם את העליון והאמצעי, ואז את זה ככה. ככה זה אמור לעבוד, זה אמור לעבוד. אנחנו יורדים עוד יותר עמוק, אני לא יכול. אנחנו יודעים שהמפלצת מהמשחקים הקודמים היא מתחת לפיצריה, אנחנו יודעים את זה, למדנו את זה בפרק הקודם, המנורה פה נפתחה. והיא חזרה. ואנחנו יודעים את זה. היא קבורה מתחת לפיצריה. כאילו, הפיצריה הישנה קבורה מתחת לקניון, שזה איפה שאנחנו כרגע. זה הפיצריה, זה הפיצריה, זה הפיצריה. זה הפיצריה וזה התיק של גרגורי. ויש שם את האלקטרוסטטיק, whatever. אוקיי, אנחנו הולכים אז לתיק של גרגורי. נכון, זה התיק של גרגורי, אני די בטוח שכן. מה יש פה? יש פה משהו מעניין? לא, אני צריך לשים את המסכה של וני. אני לא יודע אם אני מוכן להתחייבות הזאת, אבל אני חייב. הוא אומר לי שאני הולך בדרך הנכונה, אוקיי, מה זה? יכול להשתמש בזה? כן. אבל יש פה את המחשב. מה המחשב עושה? Security protocol deactivated, are you sure you wish to proceed? לא, אני לא בטוח. רגע, הוא לא נותן לי עכשיו לזוז? הוא לא נותן לי לזוז, אני עם המסכה ואני לא יכול לזוז, אני חייב להגיד כן. אוקיי, אני בטוח שאני רוצה להמשיך. זה לא היה כל כך אופציה, אה? אוקיי, הארנב יוצא עכשיו מהמכונה. והוא נבלע חזרה פנימה. אוקיי. גרגורי! Are you in there? Well, הדלת לא נפתחת ואני צריך לפתוח אותה. It looks like someone poured concrete over the door. How am I supposed to get rid of concrete? עם המלגזה? אנחנו צריכים למלגז. אני ממלגז, היא ממלגזת, כולנו ממלגזים. אוקיי, זה עד הסוף. זה למעלה גם לעשות עוד, ואת זה גם, ואת זה פה. זה אמור לעבוד, תאורטית. זה מאוד בום, אוקיי. גרגורי! אתה בסדר? זה לא גרגורי! זה לא גרגורי! אני לא רוצה להיות פה! לא, אני לא רוצה! אני לא רוצה, אני מפחד! אתה הצלת אותי! לא, זה לא, סימני שאלה, זה לא גרגורי! אני לא רוצה, אני לא רוצה, אני לא רוצה, זה לא גרגורי, יש לו את הווקי טוקי. לא, זה לא גרגורי. What are you?
זה גם לא ארנב. זה רובוט. זה לא ארנב, וזה לא גרגורי. רוקסי? אוקיי, אז רוקסי הצילה אותנו אחרי שהרגנו אותה, כי היא החברת אמת שלנו, והדבר הזה הוא לא גרגורי. אולי זה אפטן? מה זה אומר? מה זה מיי פרנד? מי זה הפרנד שלו? מה זה הדבר הזה? למה יש זומבי רודף אחריי? אחורה? אחורה פני קדימה, קדימה צד. האם החבר שלו זה ארנב? מי זה החבר שלו? אני יודע שהוא מאחוריי. השאלה העיקרית שלי היא האם הגרגורי הזה הוא באמת אמיתי, או האם זה עדיין חלק מהמקום של לנסות לברוח? למה שגרגורי ידע שאני פה בכלל? האם זה עדיין חלק מהתוכנית של הארנב סייבר להוציא אותנו מפה? מה זה הדבר הזה בכלל? מה הוא רודף אחריי? מה זה? אני לא... זה לא המקום הנכון. זה לא המקום הנכון ללכת אליו. אני טעיתי בכיוון. רגע, מה? אה, הוא כן רודף אחריי. הוא כן רודף אחריי. צד שני, צד שני. זה היה טעות. ימינה. תפנות ימינה. רגע, ואם אני לא אברח עכשיו? עושה לי משהו? עושה לי משהו באמת. זה אמור להרגיש ממש לחוץ הסצנה הזאת, והיא... בשנייה שאתם יודעים את המכניקה, היא לא כזאת מרחיצה. אבל כן, אנחנו בתוך זה. אני לא מבין איך גרגור יודע שהוא מאחוריי. למה הוא גם ממשיך להזהיר אותי? מרגיש לי שכל המצב הזה הוא מונפץ מדי. מרגיש לי ש... זה קצת מונפץ מדי. זה קצת נוח מדי שגרגורי פתאום יודע איפה אנחנו, והוא מתחיל... לא יודע. משהו פה מריח לא טוב. את זה אני צריך לפתוח? יש מפלצת מאחוריי, למה אני צריך לפתוח את זה ככה? אוקיי, פתחתי, זה המעלית. אוקיי. תלשנו את היד? לא? אוקיי, תסביר לי, גרגורי. אוקיי. אוקיי, לא היינו צריכים להיות פה. אוקיי, הוא היה פה הרבה זמן, זה אפטן. אוקיי. מה זה וי? מי זה וי? וי זה גרג? גרגו, מנסה להרוג אותי? מה קורה פה? מה זה hold to skip? אני לא רוצה לעשות skip. מה קורה פה? קרדיט, זהו? זהו, סיימנו, אני מת? זהו, זה כאילו ה... זה לסוף. בוא נעשה סקיפ לקרדיט, אין פה כאילו כלום חוץ מזה? קאסי. כן, רוקסי. מה? לא, אין סיכוי, אין סיכוי שזה הכל. לא, אני בהלם, זה לא הסוף. אין סיכוי שזה הסוף. לא הבנתי. כן, זה הסוף?
אוקיי, טוב, בואו נראה אז את כל האנדינגס עכשיו של הפנף סקיוריטי בריץ'. האנדינג הנורמלי זה האנדינג שאנחנו עשינו, אוקיי? זה האנדינג שבעצם מביא לנו, עם כל הידע שאנחנו יודעים, את מה שקרה. אנחנו היינו עם קאסי, ואנחנו נפלנו ומתנו. וזה האנדינג. רגע, רואים מיר שהם לא יכולים לעקוב אחרי. האנדינג השני זה זה. אוקיי, אז המימיק בעצם עדיין פה. הוא אומר שהוא גרגורי. היא אומרת שהוא לא גרגורי, מן הסתם. זה סיקרט אנדינג, אני מניח שזה אומר שאנחנו הלכנו במקום לא נכון ביציאה. אם אנחנו היינו פונים שמאלה אולי, או במקום שאנחנו ניסינו, שניסינו לפנות ימינה, ומתתי בגלל זה, יכול להיות שהיינו יכולים לברוח שם. אז כאילו יש פה איזה סיקרט אנדינג שפספסנו, שהיינו יכולים להגיע אליו. אוקיי, הדיאלוג של האם זה אתה, אם זה באמת אתה, ובואו נראה. בורחים, אוקיי. אני שירקתי על ברייטנס הרבה יותר נמוך, אז אני לא ראיתי את כל הדברים האלה. וקראתי מינה. המימיק פה. ממשיכה. ממשיכה. וגרגור אומר, go right, right. ואז הולכים פה שמאלה, אוקיי. אחרי שגרגורי אומר לכו ימינה, אנחנו הולכים לפה. נכנסים לווני מוד, אנחנו יכולים ממש ככה להיכנס לווני מוד? לא הבנתי. אוקיי, אוקיי, כאילו זה סוג של סוף כזה עם פרדי וגרגורי. ווני, אם אני לא טועה, או הסקיוריטי גארד, שהיא חצי ווני, חצי לא. אוקיי, סבבה. טוב, זה הגוד אנדינג. אני מניח שזה בהתחלה של המשחק? אוקיי. נכון? זה ממש בהתחלה של המשחק. צ'פטר אחד. אוקיי, ואז אנחנו הולכים לימינה, ממשיכים. אנחנו צריכים לעשות משהו בתוך המצלמות, אוקיי? כל המצלמות. ומסתכלים במצלמות שוב פעם על החדר הזה. אוקיי, החדר הזה, שזה היה חדר עם הסמינה שלה ששאלתי אתכם מה הלוז איתו. רגע, מה הוא עשה? הוא החליף מהמצלמה הזאת למצלמה הזאת. אוקיי, ואז הדלת נפתחה. אוקיי, אוקיי. אז כאילו בכל אחת מהרמות שהיה מצלמה היינו צריכים ללכת למצוא את המצלמה ואז להסתכל על החדר שהוא מחוץ למפה ולהסתכל עליו פעמיים ואז הדלת תיפתח. אוקיי, אני יכול להבין את זה. ואז זה בעצם הדלת, היא הדלת שנמצאת פה. הדלת שנמצאת בסוף. איפשהו כאן באזור. עכשיו, ה-MXCS זה המערכת הפעלה של האבטחה, אנחנו יודעים. פה אנחנו עושים YES. ואז מה קורה? הארנב בא. הוא מנסה לברוח, כמו שאנחנו יודעים. בדיוק כמו שראינו. אנחנו מביאים את המלגזה לתוך הקיר, ואז מה? ואז? המימיק עדיין פה? כן, המימיק עדיין פה. גרגורי? אבל הוא יותר גדול. יכול להיות שהוא יותר גדול? הוא בתוך חליפה? מה זה הדבר הזה? בתוך מה הוא? הוא בתוך דינוזאור? זה טרייסרטופס? זה קוף. זה דינוזאור. אוקיי, למה הוא בתוך דינוזאור? אז זה אותו סוף, אבל הוא פשוט בתוך דינוזאור. אוקיי, ואז הדינוזאור רודף אחריי. אנחנו היינו מאוד קרובים לסוף הזה, כי רק אחת מהדלתות לא פתחתי אותה. ואז פונים ימינה, ואז פונים עוד פעם ימינה, איפה שגרגורי אמר ימינה ולא שמאלה. ואז ממשיכים לרוץ. והוא עדיין עם החליפה, אולי החליפה גדולה מדי בשביל לצאת מפה. אוקיי, בורחים פה. שמאלה. זה כל הדלתות שהיו נעולות, אוקיי. אוקיי, זה כל הדלתות שהיו נעולות, ואנחנו בעצם יכולים לברוח לפה, וללחוץ על הכפתור, ואז הוא יישאר את הכל בפנים. מלא גז. אוקיי, מלא. מה זה? מה הרג אותו? מה לקח אותו עכשיו? זה הסוף הטוב.
כי הוא מת. אוקיי. והסוף האחרון זה שוב פעם עם הדיסקייז מימיק, כלומר עם הדלתות. ובעצם מה שאנחנו עושים זה במקום ללכת שמאלה, אנחנו נלך לחור בקיר עם המסיכה אני מניח, או שנלך למעלית. לחור בקיר עם המסיכה. האם זה יהיה שונה? אני מניח שלא. אני מצאתי מקום להתחבא, אבל זה אותו דבר, זה אותו סוף. אין פה משהו אחר. אוקיי? טוב חברים, אני מאוד מקווה שאתם נהנתם מהלטס פליי הזה של ה-DLC של פנף. סופר שמח אם אתם אהבתם אותו. כמו תמיד, אני הייתי מרשיבו את אתם הייתם אתם ועד הפעם הבאה. בהתחלה אמרו לי מה זה השם, החזרתי להם שאני לא השם. תראו חברים כי השם הוא מותג ואני פה יושב מאושר עד הקאק. בום, והשגתי את הבטל רויאל כבר והלובי אומר לכם קל. תקשיב לי פה טוב, כי זה המצב, פתחתם תיבה והלוט פה נגנב. בסופו של דבר את הפוד פייט לוקח, עגבניה או המבורגר, שיבולת מנצח.